בוקר טוב, הורים יקרים, מיכל, סימה, בת שבע ומורן. נכונים חביבים, אתם ילדים מקסימים. הנה חלפה לה השנה, בעת אנו במסיבת הפרדה. לא נשכח איך הגעתם כה קטנים, ולעינינו לראות אתכם צמח, צומחים וגדלים. נאחל הצלחה לילדים שימשיכו איתנו בשנה הבאה, והצלחה לילדים במסגרת החדשה. נאחל לכם הורים יקרים שתזכו לרוות רוב נחת מילדכם היקרים. זה הזמן להודות לצוות המסור שלי. לך סימה אני רוצה להודות על המסירות, סימה. שהשקעת בעבודתך במשך השנה. לך בת שבע. אני מודה על העזרה בכל התחומים והיחס המסור שהענקת לילדים. לך מורן. אני מודה על שאותנו את מחליפה ביום החופשי. הילדים תמיד מחכים לך ומקבלים אותך בשמחה ובאהבה רבה. לך מיכל. אני מודה על השירים וריקודים רבים שאותנו לימדת במשך השנה, תמיד בשמחה לפני חג ומסיבה. וכעת אציג בפניכם קבלת שבת בגננו. גדול, כולם יש פה מעגל גדול.
אולי מיכל, בוא תתחילי. בואי, ירד, תראי, מקבל. על מה? מה זה ירד? בואי, ירד. מצוין. Thank you.
כולם הולכים לאחור, לאחור, לאחור. שיהיה לנו מעגל גדול. נפלא, אז מה, בוא, יש פה מקום מתוקן, תראתי, אני ממסתירות, כל
One more. Thank you.
תודה רבה לכם, יקרים. אתם מוזמנים לגלל. רגע, יש משהו לומר. ולאחר מכן אנחנו יוצאים לכיבוד בחצר. שבת שלום, תודה שהגעתם. תודה רבה. טוב, גם מסיבה כזאת, אחרי כזאת שנה אנחנו רוצים להגיד משהו לצוות. אז סימה, בת שבע, מורן וגאולה היקרות. רצינו להגיד לכם כמה מילים ולנסות לספר לכם גם את החוויה שלנו כהורים מהשנה המדהימה הזאת. הכנסנו את ילדינו לכאן קטנים, חלקם לא הולכים, לא מדברים, ולאט לאט ראינו איך הם מתפתחים, לומדים, יוצרים קשרים חברתיים ורוכשים יכולות ביטוי במשחק ראשונים של החיים. והכל כאשר אתן עוצפות אותם בסביבה מלאה באהבה, בחום ובחיוב. כל בוקר כשרק נכנסים עוד הגן של הגדולים, כל הצוות קופץ, מחייך ומאחל בוקר טוב לילדים. כיף להיכנס לפה כל יום מחדש, לגן נקי, מצוחצח, מלא משחקים, קירות מרושתים שמדי שבוע מתחלפים, והמון יצירות שהילדים הביתה לוקחים. לימדתם אותם כל כך הרבה שירים, ריקודים, על החגים והשבתות, לימדתם אותם על המשפחה ומה הם רגשות. כל פעם שבאנו לקחת אותם, ראינו אתכם תמיד יושבים סביבכם, עם הרבה סבלנות, אוהבים אתכם, ואוהבים אתכם כל כך. ואתם, עם הרבה סבלנות, אוהבים אותם כל כך לחזרה. קיבלנו את הילדים הביתה תמיד מצוחצחים ושמחים, ועם הרגשה טובה שהם נהנים ומרוצים. אז רצינו להגיד תודה גדולה על השנה שעברה לה, על ההשקעה האינסופית בכל פרט קטן, על האהבה הרבה שנתתם להם, ועל המקום שתמיד ידענו שהילדים שלנו בידיים הכי טובות שיש. והרבה אהבה והערכה לכולם. Should I hold it? Are you also a little bit more relational?